רוצה קצת להבין כל כל המושג הזה של מוסר. אמנם נסים להדגיש שאנחנו קוראים לשיחה הזאת שיחה כללית, לא שיחת מוסר. מי אנחנו שניתן מוסר? מדברים. אבל בכל אופן, לסדר לימוד הזה שיש בשעה הזאת, אנחנו אכן קוראים לו סדר מוסר. האמת שצריך מאוד לחזק את הסדר הזה ולהפוך אותו ממש לסדר ברזל כזה, שגם מי שיש לו איזשהו קושי בשעות אחרות של היום, משום מה, לא מצליח, סדר מוסר ילמד. סדר מוסר צריך להיות הסדר הכי מלא בישיבה. בית המדרש צריך להיות שוקק. ממש מלא מפה לפה ובעמל, בעבודה של עיסוק במוסר. וכדי לעשות את זה, וכדי שבאמת תהיה לנו מוטיבציה לעשות את זה, אז אנחנו צריכים להבין, צריך להבין את החשיבות. מה בעצם אנחנו עושים פה? מה העניין פה? במשנה שלמה המלך אומר בפרק ג', מוסר השם, בני אל תמאס ואל תקוץ בתוכחתו, כי את אשר יואב השם יוכיח וכאב את בן ירצה. זה שצריך להגיד אל תמאס, מוסר השם, בני אל תמאס, אל תקוץ, להימאס, לקוץ, זה דברים קשים. זה משהו שאתה דוחה. זה הביטוי. הסיבה לזה כתובה בפסוק הבא אחריו. כי את אשר יואב השם יוכיח, וכאב את בן ירצה. כלומר, אין ספק שבמבט ראשון, המפגש של האדם עם דברים שהוא קורא או שומע שהם לא מתאימים למצב שלו באותו רגע, האינסטינקט הוא לדחות, הוא לקוץ, הוא לקוץ בזה. כמו שזה אוכל לא טעים, שאדם יוצא לו, לא יודע לפני כן מה בדיוק האוכל הזה, והוא נתקל איתו והוא אוכל אותו, הוא דוחה אותו, הגוף דוחה אותו, פולט אותו, זה נמאס, ממאיס, והוא רוצה לפלוט אותו. וגם פה, אדם הוא בן אדם, והוא רגיל לחיות באופן מסוים.
ו... כשהוא פוגש דברים שאומרים לו, הצורה שבה אתה חי, דברים שאתה חושב, הדברים שאתה עושה, משהו בהם לא טוב, לא שלם. המפגש הראשון הוא קשה, הוא גורם, הוא רוצה לדחות את הדברים. אבל אז בא הפסוק השני ואומר, דע לך, הדבר הפשוט והידוע, אם תעמיק קצת יותר, ויהיה לך ענווה לקבל את הדברים ולא לדחות אותם, אז אתה תראה שמי שאומר לך את הדברים האלה אוהב אותך, רוצה את טובתך. הדברים עצמם רוצים את טובתך. האמת רוצה את טובתך. אף שברגע הראשון, כמובן, תחושה היא כביכול זה נגדי. זה בא עכשיו לעצור אותי. זה בא עכשיו להגביל אותי, לשנות אותי, לעשות לי איזה משהו שאני לא רגיל, שאני לא אוהב, שאני לא רוצה כרגע. אז כרגע זה נראה לי ממש לא טוב לי. ממש, ולכן אני רוצה לדחות את זה. בעומק של העניין, מה שבעצם מונח פה, זה מאבק בין הכוחות החיים הטבעיים של האדם, אפשר לקרוא לזה הרגש מסוימת, הרגש מבחינת מה שמרגישים, מה שחיים ביום יום, לבין האמת, לבין השכל, שהוא אובייקטיבי. העוצמה של השכל היא בזה שהוא אובייקטיבי. הוא ענייני, הוא לא מושפע. הוא לא מושפע מאירוע כזה או אחר, מחוויה כזאת או אחרת, מהרגשה כזאת או אחרת. הוא אומר את האמת. שהיא בדרך כלל הדבר שהוא כרגע יותר רחוק. החיים עצמם זה המקום הטבעי שבו אנחנו נמצאים, הדבר הקרוב, הדבר שכרגע נמצא אצלנו. הרגש, תחושת החיים הפשוטה. השכל אומר משהו יותר רחוק, משהו יותר מוחלט, אובייקטיבי. האמת היא שאדם חי עם חייו, עם הרגשותיו, ומזה הוא חי, עם זה הוא צריך לחיות. עובדים את השם, עבודת השם, לעבודה שבלב, תפילה, שמחה. החיים לא חיים כמו איזה מכונה עם השכל, כל שנייה, תעשה ככה, תעשה ככה. חיים עם החיים, כוחות החיים. זה יותר דברים שקשורים לצד החווייתי והרגשי של האדם. אבל אפשר לדמות את זה, דימוי הכי פשוט לדבר הזה, זה מרכבה עם סוסים. מרכבה עם סוסים שיש לה רוכב, יש לה מי שמנהיג. באמת מי שרץ פה, באמת מי שעושה את העבודה ביום-יום, זה הסוסים. סוסים רצים. סוסים הם מלאי כוח של יכולת
ריצה של יכולת התקדמות. אבל כל הריצה הזאת של הסוסים תלויה בהנהגה של המכוון אותה, של הבעל המושכות שברצותו מאריך וברצותו מקצר את החבל ובולם קצת את הסוס, ברצותו מאריך ונותן לו יותר לרוץ ימינה, שמאלה, מכוון לאיפה הריצה הזאת הולכת, לאיפה כוחות החיים האלה הולכים, את זה מכוון בעל העגלה, בעל המושכות. בעל המושכות זה השכל. הוא בעל המושכות. הוא המנהיג. הוא חייב להיות המנהיג. והשכל מבחינתנו פוגשים אותו בכמה צורות. צורה הפשוטה היא מה שהאדם חושב לעצמו, מחשבות שהאדם חושב לעצמו. אבל מחשבות שהאדם חושב לעצמו הן לפעמים נגועות במחשבות לא כל כך ישרות, כיוון שזה האדם בתוך עצמו, הוא חושב, והוא עצמו חי חיים מסוימים, ולפעמים כרגע טוב לו עם החיים האלה, ורוצה להישאר עם החיים האלה, אז לפעמים גם המחשבות הולכות ומסתדרות עם הרצון, עם מה שהלב מושך. לכן לא תמיד אפשר לסמוך רק על המחשבות השכליות של האדם עם עצמו. אם כי ככל שהאדם הוא יותר אמיתי ויותר ישר, אז הוא כבר יותר גם יכול לסמוך על המחשבות שלו עצמו, כי הוא יודע שהמחשבות שלו עצמו הן מחשבות ישרות, אמיתיות ולא מושפעות. מסבירים תמיד בכוזרי מה זה השכל הפועל מול השכל הנפעל. כשהוא מסביר על הפילוסוף, הפילוסוף אומר שהמגמה של האדם העליונה זה להגיע למצב ששכל פועל. זה המטרה. וזה באמת מטרה מאוד מאוד גבוהה. זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה להגיע למצב של שכל פועל. ולא נפעל. שכל אובייקטיבי ולא סובייקטיבי. זה דבר מאוד מאוד קשה. הרבה אנשים בעולם, חלק גדול מהאנשים בעולם, השכל שלהם מושפע בלי להרגיש מדעות קדומות שיש להם, מתאוות, מנטיות כאלה ואחרות, וזה מוליד את המחשבה. המחשבה כבר מראש מושפעת מהמקום שבו האדם חי, המקום שבו האדם נמצא. להגיע למצב ששכל פועל, זה באמת מדרגה מאוד גבוהה. פילוסופים בחלקם באמת הצליחו להגיע לזה, וחלקם נכשלו, למרות שהם היו בשאיפה להגיע לזה. הם רצו להגיע לזה, אבל לפעמים במבחן התוצאה, תמיד מזכיר בהקשר הזה את אחד הפילוסופים שכתב, הודה על עצמו בווידוי אמיתי, שהוא תכנן וחשב על פי שכלו הפועל צורת חיים מסוימת ביחס לתאוות מסוימות של אוכל ו... ועריות ודברים כאלה, היה לו ברור שזה דברים לא אמיתיים, לא נכונים ליפול לתוכם, אבל במבחן התוצאה של החיים לא הצליח לעמוד בזה. וכיוון שכך, כיוון שאנחנו לעתים עוד לא לגמרי נמצאים במקום הזה של שכל פועל, לכן יש לנו עוד דרכים להיפגש עם השכל.
והדרך הרגילה, הפשוטה ביותר, היא להיפגש עם אותם ספרים בעולם התורני שעוסקים באופן ממוקד בבירור האמת הזאת של אופן החיים, צורת ההתנהגות, צורת ההתנהלות של האדם, עבודת המידות, עבודת השם, ההתייחסות הנכונה לחיים, שזה נאגר בכמה מדפי ספרים שעניינם הוא המוסר. כשהתורה הייתה טבעית לא היה צורך בזה, כמו שלא היו ספרי אמונה ולא היו ספרי הלכה, למדו את הכל ולקחו מזה את הכל, לקחו מתורה שבכתב, תורה שבעל פה, הפשוטה שהתנהלה בתוך עם ישראל, הכל היה חי ובבריאות כזאת, כמו אדם בריא שאוכל אוכל וכל דבר נכנס למקום שצריך להיכנס, ככה גם הייתה התורה, הייתה תורה שבעל פה, ושם היה הכל, הכל היה בלול בתוך התורה שבעל פה, מה שצריך להלכה, נלקח להלכה, איפה שלומדים מוסר, אז ישר אדם מעצמו היה רואה את ההלכה הזאת, רואה את הסוגיה, את הבירור הזה, ישר אומר לעצמו מה שגם אמור לקרות לנו. זה גם אמור לקרות לנו, אנחנו לומדים סוגיה בגמרא, אז אנחנו לא לומדים אותה כאיזה מקצוע חיצוני לנו, אנחנו לומדים את זה כמשהו חי. ואז בתוך הבירור של הדברים, פתאום אנחנו רואים, וואו, איזה... זה לימוד עצום יש פה על, על ההנהגה של החיים. תראו איך התורה פה ככה בעצם מלמד אותנו דרך שהיא לא בצורה טבעית אולי היינו לומדים את זה, אבל באה התורה ופתאום לימדה אותנו את זה. ואחד שגנב שור ישלם ככה, ואחד שגנב שא ישלם ככה, ואחד שגנב חפץ ישלם ככה. זה ישלם 2, זה ישלם 4, זה ישלם 5, זה ישלם... זה כן ישלם כנס, זה לא ישלם כנס. הוא כן הודה, הוא לא הודה, הוא... כל הדברים, כל דבר, אתה לומד, חושב, אתה אומר, וואו, יש לי פה תפיסה. ככה צריך להיות, ככה היה, בעזרת השם ככה גם לאט לאט התורה חוזרת להיות כזו. אבל עד שהיא לגמרי תחזור להיות כזאת, ואנחנו נחזור להיות כאלה טבעיים וחיים באמת את התורה על כל גווניה ולומדים משם את כל מה שצריך ללמוד, בינתיים עזרו לנו גדולי ישראל לאורך הדורות, עד שבסיס זה הגיע לתנועת המוסר המפורסמת של רבי ישראל סלנט, שממש הפך את זה לעבודה מרכזית מאוד בחיים של האדם. כשאנחנו לומדים את הספרים האלה, שמרכזים לנו באמת את כל האמיתות של החיים, שהן לפעמים לא מתאימות למה שאנחנו חיים כרגע, פה מתחולל המפגש, ופה נקודת היכולת שלנו לאתגר את עצמנו ולהתרומם למקום שאותו ספר, אותו לימוד שאנחנו לומדים, הוא בעצם משקף לנו, מה שנקרא היום בשפה המודרנית, יש דבר שנקרא שיקוף. שיקוף זה שאתה מדבר עם מישהו ואתה אפילו לא אומר לו באופן ישיר מה לעשות, אתה רק שם לו תמונה של מה שצריך להיות, וזה ממילא עומד מול מה שהוא נמצא כרגע. וכאן יש תכונה יסודית שאם היא לא קיימת אז באמת אפשר לומר כמעט חבל על הזמן,
או לפחות אולי בסדר העדיפות, להבין שצריך קודם כל להשקיע מאמץ במידה הזאת, כי זה יהיה פתח לכל הדברים האחרים, וזה ענווה. אם אדם לא יהיה אדם שהוא אדם שומע, אדם שהוא מוכן לקבל משהו ממישהו אחר, מי שזה לא יהיה, אז הוא גם יקבל מספר. מה זה משנה אם אמר את זה מישהו גדול או קטן, ספר גדול או קטן, מציאות חיים כזאת או אחרת שהוא נתקל בה והוא ראה, העיקר זה העניין עצמו, העיקר זה האמת, אותה אמת שכלית, אותה אמת אובייקטיבית שפתאום הוא רואה אותה. וכשאדם יש לו ענווה, אז הוא ממש מרגיש את זה בחיים, הוא ממש לומד מכל דבר, ממש כפשוטו. ודאי שלומד מתלמידיו יותר מכולם, זה פשיטה, זה כבר חז"ל אמרו, הרבה למדתי מזה וזה, ומתלמידיי יותר מכולם. ולא רק מתלמידיי, אלא באמת מכל אדם. מכל אדם, מכל... לפעמים ממש משפט שאיזה מילה, לפעמים שמישהו יכול להיות זורק לידך באוטובוס לאיזה חבר שלו, בכלל לא דיבר איתך. זה רק איזה משפט. במקרה שמעת, כי היית מאוד קרוב. אדם מאחוריך בתור, בתור לסופר, שמישהו ניסה, אני לא יודע, עקוף אותו או ככה או ככה, והוא אמר איזה משהו. לפעמים משהו שלילי חלילה, גם מזה אפשר ללמוד. מה לא להגיד, מה לא לעשות. וחיובי, חיובי, מה ככה, דוקר, אומר איזה משהו, ואתה עומד מוזר ואומר, וואו, וואי, יש פה, לקחתי. לוקח פה את ה... לוקח את זה. זה כשיש ענווה. כשיש ענווה, יש כל הזמן מבפנים רצון ללמוד. רצון להיפגש עם משהו שאני עוד לא מכיר, ולנסות לאמץ אותו. לפחות קודם כל ברמה הראשונה זה להיות מודע. לא תמיד מצליחים מיד לעשות את כל ה... כל התהליך, את כל התיקון, את כל השינוי, את כל מה שרוצים לעשות. אבל אני כבר יודע לאיפה אני רוצה להגיע. יוצר לי את השאיפה. אז לימוד המוסר הוא באמת... מהלך היום הוא 40 דקות בישיבה, שכמו שאמרתי בהתחלה, אני חושב שאנחנו צריכים לנסות להוביל איזה מהלך ככה ביחד, שבאמת עושים מאמץ גדול ישיבתי, ועוזרים גם לאחרים. אפילו חשבתי, רק אני לא כל כך מוצא זמן אחר טוב, אפילו אמרתי, אולי נעביר את השיחה הזאת לאיזו שעה אחרת, כדי שיהיה עוד יום של סדר מוסר. שלא נאבד גם את היום הזה של סדר מוסר. למרות שאנחנו גם עוסקים בנושא הזה. אולי יהיה איזה רעיון למתי איזו שעה נוחה ומתאימה שאפשר להעביר. אבל באמת צריך ליצור איזו עבירה ישיבתית כזאת שבה... סדר הזה, כולנו בפנים. איש לא יעדר, אין מישהו בחוץ, אין מישהו גם שלומד משהו אחר בזמן הזה, אלא כולם, בין 7 ל-7:40, מדייקים, מזדרזים, גומרים את השיעור, מה שהיה קודם, באים, נכנסים ולומדים דברים שקשורים לזה. לא שבסדר הזה פתאום משלימים את הפה ושם כל מיני דברים אחרים ובסוף נשאר 10 דקות. לא, 40 דקות ומנצלים את כל הזמן וזה המינימום. זה משהו שצריך להיכנס לאווירה, כי זה יגדיר לנו
את סדר העדיפויות. זה יגדיר לנו שזה הבסיס להכל. שאם זה לא קיים, אם אנחנו לא עושים עבודה של מוסר, שהיא כמובן לא נגמרת ב-40 דקות הללו. 40 דקות הללו זה הזמן, תוך סדר היום, הזמן שמוקצב רשמית לאותו לימוד ישיר, ישיר של מפגש עם הספרים שבאמת באופן ישיר יותר או פחות, אבל עוסקים באותם אמיתות שהן בדרך כלל קצת מעלינו ואנחנו צריכים להיפגש איתם ולרצות לעלות ולהתקדם לכיוון שלהם. אבל זה ייתן לנו, זה הדבר שאם הוא יעשה בצורה אמיתית, באמת באווירה של עבודה, של השקעה, של כניסה לתוך הספר, של עיון, עיון נפשי, פנימי, שאדם לומד עם החברותא שלו ואומר לו, מה אתה אומר על זה? מבחינת החיים שלנו, וואו, כאילו, איך אנחנו עובדים על זה? איך אנחנו מצליחים? איך אנחנו משיגים את המידה הזאת שעכשיו למדנו עליה? לא משהו כזה שכלי, עובר וממשיכים הלאה. קיבלנו עכשיו איזה רציונל, קיבלנו עכשיו איזה מדרגה. ספר העמיד אותנו, ספר, השיחה, מה שזה לא יהיה, העמיד אותנו מול איזשהו אמת. עכשיו בוא נראה איך אנחנו מביאים את עצמנו למקום הזה. ואז, כשזה הופך להיות משהו שאנחנו באמת חיים אותו ורוצים כל הזמן לעבוד, אז אנחנו בכל נושא בתורה אנחנו נראה את זה, כי זה כבר, זה כבר חי אצלנו, כבר מתחיל להיות כמעט אוטומט. מתחיל להיות אוטומט. שמכל דבר שאתה לומד, אתה... יש פה ממש כל צעד ושעל, לא יודע אם כבר הגעתם או שזה קצת בהמשך. פה היו מפקידים את הלולבים שם בבית המקדש. אחר כך ראו ש... חימקות, היו... זה, אז עשו משהו אחר. לא, תוך כדי הדברים, בכלל הסוגיה עוסקת במשהו אחר, אבל תוך כדי כזה על הדרך, פתאום אתה רואה מה עשו. איך עשו בהתחלה? למה שינו את זה? כי ראו שיש משהו בהתנהגות. אתה בכל דבר, בכל סוגיה, בגמרא, בהלכה, במה שזה לא יהיה, וגם בסוגיות החיים, גם באנשים, בהתנהגויות. אתה מכל דבר רוצה ללמוד. ונסות להתקדם למקום הזה. שהמוסר אומר לך אותו. כי את אשר יואב השם יוכיח, וכאב את בן ירצה. כי באמת השם אוהב אותנו, ולכן נתן לנו את תורתו הקדושה, שכל כולה רוצה לרומם אותנו, ולהפוך אותנו כל אחד באופן אישי, ואת העולם כולו, לעולם יותר טוב, יותר אמיתי ויותר טוב. ובגלל זה, הוא כביכול מוכיח אותם, כביכול בגלל זה הוא אומר את האמת דרך גדולי ישראל בכל הדורות שמבארים את התורה האמיתית הזאת, מעמידים מולנו את האמת מתוך האהבה הגדולה, כמו אב שאוהב את בנו, חוסך שבטו, שונא בנו, כידוע, מי שנותן לו להיות ככה איפה שהוא ולא מתעמת איתו ולא מתמודד איתו, ולא מנסה להרים אותו למקום יותר גבוה, אלא מתפשר איתו, הוא כביכול אוהב איתו, זורם איתו, כיף איתו, בוא, לא, בסדר, תעשה מה מתאים לך, מה שאתה רוצה, זה בסדר, בוא, חבר שלך אני. באמת הוא כמובן לא באמת אוהב אותו. כי אהבה אמיתית זה רצון לרומם, זה רצון לפתח, זה רצון באמת לגדל, להביא את האדם למקום אמיתי, למקום גדול. אז כמו שאבא שאוהב את הבן שלו, דואג תמיד ככה
כמובן, בצורה חכמה, בצורה שהדברים מתקבלים, כן? לא בצורה שיוצרת אנטי כי היא נאמרת והיא נעשית בצורה לא, בצורה פוגעת, בצורה לא... זה כמובן לא מתקבל, אבל כשהדברים מגיעים מאהבה אז מרגישים אותם. מרגישים באמת שזה מאהבה, גם אם לא נעים לשמוע את זה. ואצל הקדוש ברוך הוא אין שאלה, אצל בני אדם עוד אפשר להתלבט. אבא עושה את זה בגלל שהוא אוהב אותי, או שהוא אוהב את עצמו, והוא לא רוצה שאני אעשה לו פדיחות. זה אי אפשר לדעת. יש אבא שבאמת אוהב, ויש אבא שרק לא רוצה שתעשה לו פדיחות, אבל לא באמת כל כך אוהב אותך, אלא אוהב את עצמו, ומה יגידו עליו. אז אתה אומר, טוב, אם זה ככה, אז אני לא בדיוק מקבל את מה שהוא אומר, כי לא כל כך חושב, לא נראה לי שהוא חושב על האמת שלי ומה שטוב, אלא כל מיני שיקולים אחרים יש לו. אז זה בבני אדם, לפעמים לצערנו, באמת יש להם שיקולים זרים באמיתות כביכול שהם אומרים. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, ואצל הרמח"ל, או אצל רבנו יונה בשערי תשובה, או אצל הרב קוק במוסר אביך, אין חשש שהם אמרו משהו לטובתם, יש להם איזה אינטרס, חושבים על עצמם ולא עליך, פה אין חשש. פה ברור שהכל אמיתי, הכל פשוט מציב תמונה, תמונת ראי של מה ש... שהדברים שאליהם אנחנו צריכים להגיע, ואנחנו חייבים באומץ. צריך אומץ בשביל זה. לפעמים זה קשה. אתה יודע שאתה הולך לעמוד מול דברים שלא תמיד יהיה קל לשמוע אותם ולראות אותם ולהתמודד מולם. אז לפעמים יש גם איזה רצון מסוים לברוח מזה לדברים אחרים, לימודים אחרים שהם פחות מחייבים, הם יותר כאלה כלליים, עוסקים בדברים אחרים ולא נוגעים ככה באמת בתורף החיים, בנקודות החיים האמיתיות. אבל גם זה חלק מהאמת הפנימית של האדם, לדעת שהוא בורח, ולא לברוח, אלא לעמוד באומץ, לפתח הרבה את מידת הענווה, ששמחה לקבל את האמת מכל מי שאומר אותה, כי היא רוצה באמת להתקדם ולשפר ולשנות את מה שצריך לשנות, ולכן אדרבה, יש ממש שמחה לקבל כל דבר ולא משנה מי אומר אותו, גם עם אדם שבהרבה דברים אחרים אי אפשר ללמד ממנו כמעט כלום, אבל לפעמים יש איזו נקודה אחת שמבחינתך היא שווה את הכל, הפגישה איתו, לשמוע אותו, לראות אותו, עשתה לך את הכל. זו עבודה על ענווה, פתיחות, אומץ לעמוד מול האמת, ותוך כך ליצור את המפגש, הוא גורם, הוא עושה עבודה, אתה ממש מרגיש בפנים איך אתה עובד, איך אתה עכשיו לוקח משהו שעד היום היית רגיל אחרת קצת, לעשות אחרת, להרגיש אחרת, לחשוב אחרת, לא משנה מה זה, אתה עכשיו מחליט שאתה מתלבש על הנושא הזה, ועושה עבודה לאט לאט של התאמה למעלה בין מה שאתה לבין מה שצריך להיות לבין מה שהאמת המוחלטת יותר מבקשת ודורשת מאיתנו. וכולנו לא רק בישיבה אלא כולנו כבני אדם נתאמץ בעבודה הזאת, העולם יהיה עולם הרבה יותר טוב, העולם יהיה עולם הרבה יותר שלם, הרבה יותר עדין, הרבה יותר מתחשב, הרבה יותר רגיש. כל כך הרבה מדברים על הדברים האלה בשנים האחרונות, המון מדברים על המצב החברתי ועל ערבות הדדית וכל הדברים האלה, אבל לא באמת נוגעים בתורף העניין, איך עושים את זה? להבין שזה לא יקרה לבד, מדברים באופן כללי על חינוך וכו', נכון, אבל כל העניין בשמו של לימוד מוסר, עבודה מוסרית, עבודה של מידות,
שהיא ממש עבודה של פיתוח אישי, זה סוד החיים של האדם. אדם שעושה עבודה כזאת בשנים האלה בישיבה, זה יכול לשנות את כל החיים שלו, מעצב את כל האישיות שלו, את כל בניין המידות שלו, כל חיי המשפחה שלו, אחר כך אחרים לגמרי, זוגיות, יחס לילדים, שכנים, אנשים במקום עבודה, בכל מקום, הכל בכמה וכמה רמות לגמרי ממה שלפעמים רגילים ככה בציבוריות, שונה לחלוטין, פשוט מרומם את כל החברה הישראלית למקום הרבה הרבה יותר גבוה, ויש לנו אחריות גדולה על הדבר הזה, מהרמה האישית, לרמה הציבורית, וכל זה קורה מתוך הסדר מוסר, שהופך להיות חיים של מוסר, אבל תחילת העבודה מבחינתנו זה הסדר מוסר, שנשמח לשמוע רעיונות, ככה זורק את הדברים לחלל, נשמח לשמוע רעיונות, איך הופכים את הסדר הזה, 7-7:40, הפוך אותו לסדר המרכזי ביותר, החזק ביותר שיש בישיבה, בגלל חשיבות הדברים שלומדים בסדר הזה.